מהפכה של שמחה, תודה רבה לערן ביטון שהסכים שאני אעשה לזה ריקוד ילדים. חלק ראשון, 1, 2, 3, 4, קפוץ 2, 3, 4. ימינה, 1, 2, 3, 4, 4 רבעים, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, השלמנו ריבוע. מתחילים ימינה, ימינה שתיים מחייה, שמאלה שתיים מחייה, יד, יד, שלוש, ארבע, חמש, שש, עוד הפעם, ימינה שתיים מחייה, שמאלה שתיים מחייה, יד, יד, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, קפיצות, לאט, מהר, מהר, לאט, מהר, מהר, לאט, מהר, מהר, לאט, מהר, מהר. המשך, גלגל ושתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קדימה, אחורה, שוב, לאט, ושתיים, שלוש, ארבע, לאט, לאט, חמש, שש, שבע, שמונה. כל החלק הזה חוזר פעמיים ומסיימים, אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, סיבוב, שתיים, שלוש, חוזר עוד הפעם, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סיבוב, שתיים, שלוש, סיימנו את הריקוד, ותודה רבה לשרון פנחס, שגם עשתה איתי את הריקוד. שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב, כולם בהיי, לא נעצור עד שכולכם מג'נונים. להיט, תרימו לי להיט, תרימו לב עולה, הקצב כאן עולה. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בטירוף, כי הגיע הזמן לעוף. מעכשיו רק שמחה, משקיעה והצליחה, השתגע Let me see you move.